המדד אחד על אחד, רעיון עומק כלכלי כאן בערוץ כנסת. אנחנו אומרים שלום לחבר הכנסת, הדוקטור יובל שטייניץ, לשעבר שר האוצר, שר האנרגיה, איש הליכוד, שלום אדוני. שלום וברכה. נתחיל בתקציב המדינה שעבר, בשורה משמעותית לקואליציה, מבחן גדול מאוד לממשלת בנט, והנה באמת, אחרי תקופה ארוכה, יש למדינת ישראל תקציב. כן, זה באמת פעם ראשונה. שאנחנו שומעים בהקשר של התקציב את דוברי הממשלה, את ראש הממשלה, ראש הממשלה החליפי, שר האוצר, מדברים על התקציב במונחים של שמירה על הממשלה ועל יציבות הקואליציה. כאילו שתפקיד, שתקציב נועד לממשלה ולא למדינה ולאזרחים. יש פה איזה עיוות קל שלא היה מעולם, תמיד התקציב, התייחסו לשאלה מה הוא עושה לאזרחים, לא איך הוא שומר על הממשלה. אני מוכרח להגיד לך, התקציב הזה, קודם כל, טוב שיש תקציב כמובן, אבל יש לי הערה אחת חיובית והערה אחת שלילית. הערה החיובית היא שסוף סוף באמת קודמה הרפורמה, שאני ניסיתי לקדם אותה בשנים 2011-2012, של העלאת גיל הפרישה לנשים. זה דבר משמעותי, טוב שזה נעשה. חוץ מהרפורמה הזו, אני לא רואה רפורמות מקיפות, היסטוריות, חשובות בתקציב. הדבר השלילי שקורה, שאף אחד לא שם אליו לב, שללא משבר כלכלי קשה, השנה, ובטח לא בשנה הבאה, פרצו את מגבלת ההוצאה ב-2% בשנת 2021, וב-4%, 2% על 2%, 4% בשנת 2022, שמגבלת ההוצאה זה הדבר הכי קדוש, שאתה פורץ אותו אם בכלל, רק כשיש מלחמה, כמו יום כיפור, או משבר עולמי גלובלי, כמו 2009, וגם אז לא אפשרתי לפרוץ את מגבלת ההוצאה ב-4%. אז זו נקודה מאוד שלילית בתקציב, שלא באה כל כך לידי ביטוי. כללית, אני יכול לומר לך שאני מסתכל אחורה, ואני רואה דבר אחד, כמעט כל התקציבים, להוציא מקרה אחד, מאז שהמצאתי את התקציב הדו-שנתי, וסטנלי פישר כנגיד בנק ישראל בהתחלה התנגד, ובכירי האוצר התנגדו, וכולם נבהלו, כמעט כל התקציבים בישראל, כבר 12 שנה, והכריזו שגם הבא יהיה דו-שנתי, הם תקציבים דו-שנתיים. הרפורמה ההיסטורית הזו, הראשונה מסוגה בעולם, בטח בעולם המפותח המערבי שהנהגתי כשר אוצר בתחילת 2009, הנה היא שרירה וקיימת, בלי קשר למי שר האוצר, איזה ממשלות, כמעט כל התקציבים, הם תקציבים דו-שנתיים, וישראל הפכה למדינה הראשונה בעולם שהשתחררה מהאיוולת של תקציב חד-שנתי, מהמרוץ הזה כמו כלב שרץ לתפוס את הזנב של עצמו, שאתה רק מסיים תקציב. ובמקום להתמקד עכשיו בביצוע, אתה צריך לתכנן ולגבש ולהעביר את התקציב הבא. חבר הכנסת שטייניץ, בדיעבד, כמה גדולה הייתה הטעות לא להעביר תקציב במשגרת הממשלה הפריטטית, הליכוד יחד עם כחול לבן, נתניהו יחד עם בני גנץ. אתה שואל את האדם היחיד בצמרת הליכוד, שבזמן אמת, בדיוק היום, לפני שנה, שנה פלוס, ניסה לשכנע את כל חבריו בליכוד, וגם את ראש הממשלה נתניהו, לקיים את ההסכם. להעביר את התקציב, לקיים את הרוטציה עם בני גנץ, למרות הקלקולים שהיו. אני קודם כל הערכתי שאם נלך לבחירות רביעיות נמצא את עצמנו באופוזיציה, מה שלצערי קרה. ושנית, חשבתי ברמה העקרונית שלמרות הקשיים, חתמנו על הסכם, חשוב שתהיה יציבות ונכון לקיים אותו. היום כבר חלק מחבריי מבינים שצדקתי, אבל אז באוקטובר, נובמבר, שנה שעברה הייתי היחידי בצמרת הליכוד שניסה בכל כוחו למנוע את הבחירות הדתיות. אז מה זה הרגיעות? היה? זאת הייתה יהירות של הקולגות, שחץ, איזו תחושה שבעצם אה, אין עלינו? לא, אני חושב שהבעיה הייתה יותר קלקולים. אני לא רוצה להאשים, אתה יודע, אנחנו וגנץ, וכחול לבן התגרשנו, אפשר... שני הצדדים אחראים לגירושים, היו קלקולים מהרגע הראשון, היה איזה חוסר אמון בסיסי. אני לא רוצה לחלק האשמות. כן, אבל התוצאה אבל היא עדי... שאתם היום עם 30 מנדטים, אחד מכל ארבעה ישראלים הצביע ליכוד, הצביע מחל, ואתם באופוזיציה. זה באמת מוזר, ואנומליה קשה, וזה אפילו מסוכן מבחינה דמוקרטית, בעייתי מאוד, שהמפלגה שבעצם, תכלס, לפי כל הנורמות המקובלות בישראל, ניצחה את הבחירות, ניצחנו את הבחירות, אבל זה היה ניצחון פירוס, ניצחנו את הבחירות, אנחנו באופוזיציה, ויש ממשלה... ללא גרעין שליטה, ראש ממשלה עם שישה מנדטים. הוא יכול להיות הכי מוכשר בעולם, אבל אתה לא יכול למשול שאתה המשפחה הכי קטנה בקואליציה. אבל אתה אומר, אני בתואליציה. חזיתי את הדבר הזה ממש. נכון, אני חזיתי את הדבר הזה, ולצערי, לא הקשיבו לי בזמנו. רוצה להמשיך ולעסוק בתקציב. יש בו אה, כמה מהלכים משמעותיים. אתה הזכרת, העלאת אה, גיל פרישה לנשים, זה מהלך שהרבה מאוד שרי אוצר ביקשו אה, לקדם, ותמיד הייתה איזו קואליציה כזאת קצת מוזרה בין המפלגות החרדיות לחלק ממרץ ומפלגת העבודה, שעצרו את הדברים האלו. יש שם גם אה, רפורמת הכשרות של השר אה, מתן כהנא, יבוא אה, ירקות ופירות. אה, רפורמה קצת מסורסת, אבל משהו שם בכל זאת נכנס. כשאתה מסתכל על חלק מה... המהלכים האלה, אתה אומר, אם אני הייתי שר אוצר בלי המפלגות החרדיות, וואו וואו, מה הייתי יכול לקדם? לא. אני קודם כל מאוד אה, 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 ספקן לגבי הרפורמה של יבוא ירקות ופירות. מדוע? כשהייתי שר אוצר, הייתי בעד פתיחת המשק ליבוא ותחרות בכל הענפים כמעט, חוץ מחקלאות. מסיבות שאני לא רוצה להיכנס, אני חושב שאנחנו חייבים לשמור על כושר הייצור החקלאי ועל החקלאות בכלל. גם כחלק מהביטחון הלאומי וגם כאמצעי ציוני, לשמור על השטחים הפתוחים, לשמור על מדינה ירוקה, ולכן אני לא רוצה להיכנס לזה, אני חושב שזה בעייתי. אמרתי, בגיל הפרישה לנשים, טוב שסוף סוף הצעד הזה קיים. יחד עם זאת, אני יכול לומר לך, כאילו אני שר אוצר, אין סיכוי שהייתי מאפשר לפרוץ את מגבלת התקציב ב-4%. אין לזה שום הצדקה, זה תקדים מאוד מסוכן. זה דבר שמשדר חוסר אחריות לאומית, לא הייתי עושה את זה. רוצה לעסוק בכמה נושאים בקצרה שעומדים, נקרא לזה, לפתחה של הכלכלה הישראלית. ראשית, דבר אקטואלי ממש, שער הדולר, אנחנו רואים את השקל שרירי. וחזק מאוד את הדולר יורד. התרגלנו לתעשיינים שבאים וצועקים ואומרים לנגיד או לנגידה, תקנו, תקנו ערים של דולרים. עכשיו מצטרפת לזה גם תעשיית הטכנולוגיה הישראלית, ההייטק, שכידוע מייצאת בדולרים, מקבלת גם השקעות בדולרים, אבל משלמת משכורות עתק בשקלים. כן, אין פתרון טוב לדבר הזה. זה מצד אחד ברכה שיש לנו יצוא כל כך חזק, ומצד שני יצוא חזק גורם ל... ירידה בשער הדולר, וירידה בשער הדולר מכבידה על המשך הייצוא, על המשך התפתחות הייצוא. הדבר היחידי שהייתי עושה כרגע, מעבר לקניות דולרים של בנק ישראל, שלא ברור שהן כל כך יעילות, ושהן יכולות לשנות את המציאות, זה מעודד, מוצא את הדרכים, זה בעייתי עם הקורונה באירופה, אבל מוצא את הדרכים לעודד ממש ישראלים לצאת לחופש בחו"ל, לנופשות בחו"ל. זה טוב גם כדי להוריד לחצים אינפלציוניים, שחלק מהצריכה, כמו בשנים נורמליות, תהיה בחו"ל, וזה גם טוב כדי ששער הדולר לא יידרדר והשקל לא יהיה יותר מדי חזק, תוך כדי פגיעה ביצוא. אני בכלל רואה את הממשלה מתעלמת לחלוטין מהבעיה הזו, ומתעלמת לחלוטין גם מהבעיה של האינפלציה, שמרימה ראש בכל העולם, כי יש עודפי כסף עצומים אחרי 12 שנים. של הדפסות כסף פראיות בארצות הברית, באירופה, בכל העולם, ופתאום יש מחסור בסחורות, בגלל השיבושים בשרשרת האספקה מייצרים פחות מכוניות, פחות מכשירי חשמל, פחות מטוסים, פחות סחורות מגיעות לשווקים, זה מתכונת לאינפלציה. שמוסיפים לזה את העלייה הדרמטית במחירי האנרגיה, בעיקר הנפט ועוד יותר מחיר הגז, הגז הנוזלי, זו מתכונת לאינפלציה עולמית שמתחילה להגיע גם אלינו. אבל פה אנחנו גם מה רואים... מה שמגן עלינו, דרך אגב, סוכנות S&P הודיעה לא מזמן, ממש בשעות האחרונות, שהעובדה שישראל נהנית מאספקת גז מקומית וסדירה, מגנה על ישראל, שומרת עלינו, בפני התפתחות האינפלציה. נגיע עוד גם לסוגיות זאת אומרת, אנרגיה. כלומר, מצבנו יותר טוב. יש אינפלציה, אבל היא יותר נמוכה מאשר באירופה וארצות הברית, בזכות... מתווה הגז, בזכות העובדה שמחירי הגז הטבעי בישראל, הם היום מהנדיבים בעולם. אני נשאר רגע על שער הדולר, ואני שואל, אתה יודע, בסוף, שר האוצר... הוא פוליטיקאי, הוא פוליטיקאי שרוצה להיבחר, הוא פוליטיקאי שרוצה אהדה. וכשמתחיל לחץ, לחץ חזק של גורמים משמעותיים בכלכלה הישראלית, אתה אומר לעצמך, טוב, נו, אז שהנגיד יקנה קצת דולרים. אמיר ירון, הפרופסור אמיר ירון, אמר עם הכניסה שלו לתפקיד שהוא לא ישחק את המשחק הזה, וגם הוא מצא את עצמו מגדיל עוד יותר את הר הדולרים. שאלה אם יש את היכולת להגיד, אתה יודע, בצורה קרה ויש אפילו יגדירו אותה אכזרית, אין פתרון. לא, אסור להגיד שאין פתרון. אין, ה... פתרון ה... אין פתרון קסם. אין פתרון קסם, זה נכון. וקניית הדולרים היא לא פתרון טוב. אם אין פתרונות אחרים, משתמשים בזה, אבל היא לא פתרון טוב. מה גם שאני אישית חושב כבר 12 שנים, שבנק ישראל לא קונה את הדולרים באופן הנכון. הוא, הוא משחק באופן מאוד צפוי, מגיב להתפתחויות, וכשאתה משחק באופן מאוד צפוי, ההשפעה שלך בעצם ניתנת לצפייה, ולכן היא במידה רבה... מופחתת או מנוטרנת. אני הייתי משחק בזה אחרת לגמרי. אבל אמרתי לך, הדבר בסוף בסוף, מבחינה מקרו-כלכלית, היצוא והיבוא מתאזנים, צריכים להתאזן. וזה מה שגורם לשערי המטבע להשתנות. כלומר, אם יש עודף עצום של יצוא על יבוא, אז המטבע שלך מאוד מתחזק והיבוא מוזל, ואז נכנס יותר יבוא, כי הוא יותר זול, וזה מתאזן, או ההפך. אמרתי לך, יש... פתרון אחד שהוא גם יהיה חלקי, אבל הוא עדיין יותר טוב מכלום. חלק מההתחזקות של השקל וההיחלשות של הדולר זה העובדה שאנחנו ממשיכים לייצא, אבל חלק מהיבוא שלנו הוא לא רק מכוניות, מוצרי צריכה, אלא הוא התיירות של ישראלים בחו"ל. ישראלים נוסעים לחו"ל, משלמים בחו"ל, קונים בחו"ל, זה כמו יבוא. החלק הזה של תיירות ישראלית בחו"ל, שמאזן... במידה רבה, את הלחצים על שערי המטבע חסר כרגע, הוא מינורי. אני במקום הממשלה. ממש ברמה של קמפיין. כן, הייתי... לא, גם הקלה, בצעדים, לראות איך לעשות את זה יותר משוכלל מבחינת בדיקות הקורונה, לא של לוותר, לעשות את זה יותר משוכלל, יותר זורם, שלא כן. יפחיד אנשים, לכוון אנשים ליעדים שהם יותר טובים ומתאימים מבחינת התפשטות הקורונה. כרגע אולי לא אירופה, אולי ארה״ב וקנדה. מדינת ישראל חייבת לעודד... לא רק את תיירות הפנים, אלא את תיירות החוץ, את התיירות היוצאת, כי זה כרגע הכלי הכי טוב והכי נכון לבלום את ההתחזקות של השקל ואת הירידה בשער הדולר. כן. עוברים נושא למשבר הדיור, שמלווה את ישראל כבר לא מעט שנים. ראינו כל מיני פתרונות קסם. מע"מ אפס. מחיר למשתכן, פתאום הייתה איזו הקפאה מסוימת בגלל משבר הקורונה, עכשיו זינוק במחירים, וזה אולי אחד הדברים שהכי כואבים לישראלים. העובדה שזוגות עובדים, מרוויחים, בלי שהם קיבלו דירה מסבתא או זכו בלוטו, מסתכלים על דיור כעל חלום רחוק מאוד. כן, יש לזה שתי סיבות מרכזיות. אחד, זה... הריבית הנמוכה, ועודף הכסף, והעובדה שהכסף זול, לכן זוגות וזוגות צעירים מוכנים לקחת משכנתאות יותר גדולות, לשלם יותר, וכשאתה מוכן לשלם יותר, בסוף המחירים עולים. והדבר השני, שאנחנו באמת מדינה קטנה, ואנחנו לא בונים מספיק. זאת בעיה. ונזכיר שהמדינה שולטת בקרקעות... כן, נכון, נכון. שליטה מלאה כמעט. הפתרונות, הקסם כאילו שניתנו בעבר, המע"מ אפס של... לפיד yeah. כשר אוצר, ואחר כך הדיור למשתכן של כחלון, הם פתרונות גרועים. המע"מ אפס באמת לא היה כלכלן שלא יצא נגדו, אבל גם מחיר למשתכן זה לא פתרון טוב, להפך זה פתרון שעוזר למעטים, אבל אולי גורם דווקא לעליית מחירי הדירות, אפשר להסביר את זה. אין פה פתרון קסם גם. שוב, מאחר שאני מניח שהלחצים הנפלציוניים, למרות... שמחירי האנרגיה אצלנו נשארים שפויים, אבל האינפלציה הגלובלית תגיע אלינו, כבר מגיעה אלינו, בסוף אני מניח שבנקים בעולם, ואז גם בנק ישראל, יצטרכו להעלות את הריבית בחצי אחוז, באחוז, באחוז וחצי, ואז יכול להיות שנראה התקררות מסוימת בעליית מחירי הדירות. מה שאני לא מציע, זה לעשות את השגיאה שעשה שר האוצר ליברמן, אני בטוח מכוונות טובות, לנבא את המשך עליות המחירים, כי ברגע ששר אוצר אומר שהמחירים ימשיכו לעלות בחמישה, שישה או שבעה אחוז כל שנה, זה בעצם מזין את עצמו, כן? זה מאיץ את עליית המחירים ולא ממתן אותה. תן אז אם אין ביטחון, עדיף, עדיף לא להתנבא מה שלהתנבא בנבואות כאלה שלפעמים מגשימות את עצמן. תן לנו רגע הצצה לאחורי הקלעים. סוגיות נדל"ן נוגעות במדינת ישראל, שהיא מדינה עתירת משכנתאות, גם ליציבות המערכת הבנקאית ולקשרים בין הממשלה לשלטון המקומי. כמובן סוגיות תחבורה, כולנו עומדים בפקקים הרבה יותר. הכל קשור בהכל. כשבאים לנסות ולנטרל מטען כזה, עד כמה אתה עושה את זה באמת בכלים כלכליים פשוטים, ועד כמה אתה מתחיל לחשוב על עוד... מארג שלם של אינטרסים שמונעים משר אוצר אחרי שר אוצר אחרי שר אוצר אפילו לצנן את שוק הנדל"ן. אני מוכרח לומר לך, זה כבר אומנם לפני שמונה שנים ומעלה, אבל כשאני הייתי שר אוצר ניסיתי לצנן את שוק הנדל"ן, הצלחה חלקית. הצלחתי קצת לצנן, אבל לא, לא להפוך כיוון. זה כנראה לא פשוט. מדינה קטנה, צפופה, עם גידול באוכלוסייה ועם שיפור מתמיד במצב הכלכלי. שגורם לכך שלאנשים יש יותר ויותר כסף, ושלאנשים יש יותר כסף, המחירים עולים, כולל מחירי הדיור. אין לי פתרונות כסף לדבר הזה. אני כן מציע לא לזרוק הכרזות אה, נבואות מהסוג הזה, שעשויות דווקא להגשים את עצמם. כשאתה אומר, המחירים יעלו בחמישה או בעשרה אחוז, בשנה הבאה אז הם כבר יכולים לעלות ככה בחצי השנה הבאה, כי כולם כבר לוקחים בחשבון את העלייה הזאת ומוכנים לשלם יותר אה, אה, במהירות. רוצה רגע לעבור לסוגיות אנרגיה, כאילו הן לא קשורות לכלכלה, אבל... קשורות <laughs> מאוד. <laughs> נעבור. ראינו את סיכום ועידת גלזגו, ראינו את הכוונות הטובות, ראינו את הנאומים, ראינו את האספירציות, ראינו, ראינו וראינו, ואנחנו גם רואים את אירופה על האנרגיה המתחדשת וחלומות השמש והרוח והחיוכים של גרטה נערכת לחורף אנרגטי. פסימי במיוחד. כן, מאוד כואב לראות מה שקורה באירופה. ואני מוכרח להגיד, מאוד כואב גם לראות מה שקורה בגלסגו. אז אני אתחיל אולי בגלסגו ואעבור לא, לאירופה. אני מוכרח לומר, אני חושב שיש סכנה אמיתית של התחממות גלובלית. אני חושב שיש סבירות גבוהה שההתחממות הגלובלית היא מעשה ידי אדם. ושאנחנו צריכים לעשות את הכל כדי להגן על כדור הארץ, עלינו, על הילדים שלנו ועל הנכדים שלנו, על הדורות הבאים. בפריז, ראינו מנהיגות יוצאת מן הכלל שהפגין נשיא ארה״ב אובמה, שהצליח לרתום את כל העולם באופן ממש תקדימי להסכמי פריז, הסכמים פורצי דרך, יוצאי דופן. לשמחתי, אני אומר במאמר מוסגר, שישראל עמדה עד היום בהסכמי פריז לגבי הפחתת הפליטות, רק בזכות מה שעשיתי במגזר האנרגיה, בזכות העובדה שהחלפנו את רוב הפחם בגז טבעי, הורדנו את הפליטות של CO2, של... דו תחמוץ את הפחמן הרבה יותר מהר ממה שהתחייבנו בפריז, וההורדה הייתה כל כך דרמטית במגזר האנרגיה, שלמרות שבמגזר הפסולת והתחבורה לא היה שיפור, מדינת ישראל עד היום עמדה ביעדי פריז, ואני מקווה שתמשיך לעמוד גם להבא. יחד עם זאת, מה שקרה בגלזגו הוא לא מספיק טוב, הוא נראה מקרטע. העולם עומד בפני סכנה של התחממות גלובלית, בפני סכנה... של חיסול הפאונה, הא, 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 האוקיינוסים, כ, כבית גידול ליצורים חיים בגלל זיהומי פלסטיק וזיהומים אחרים, אנחנו חייבים להגן על כדור הארץ, על הטבע ועל הסביבה שלנו. מהבחינה הזאת, ועידת פריז הייתה יותר אה, חיובית ופורצת דרך מאשר ועידת גלזגו. תודה. לגבי, שומע. אירופה, לגבי אירופה, אני מוכרח להגיד על המתחדשות באירופה וכל הדבר הזה. תראה, יש ארבע סוגים שנחשבים למתחדשות. אחד, זה שמש ורוח, שהם מאוד לא יציבים, כי הם תלויים במזג האוויר. השמש גם נותנת חשמל רק חמש שעות ביממה. היא לא נותנת חשמל בלילה, גם לא בערב, גם לא בבוקר המוקדם, רק בשעות הצהריים המוקדמות והמאוחרות. ואם יש בחורף פתאום שבוע של עננים, אז היא לא נותנת חשמל שבוע שלהם. לכן אי אפשר להסתמך על השמש בקנה מידה גדול. גם אם אתה אוגר, אתה יכול לאגור לכמה שעות, יום אחד למדינה שלמה אתה לא יכול לאגור לשבוע או שבועיים של עננות למדינה שלמה. הרוח גם לא הכי יציבה, זה תלוי על כמה שטחים אתה פורס אותה, אבל לעיתים היה מקרה כזה באירופה לא מזמן, שפתאום, בבריטניה, שפתאום גם לא, היה, לא הייתה רוח. אז אלה שני מקורות של אנרגיה מתחדשת שהם מאוד טובים מבחינה סביבתית, אבל אי אפשר לסמוך עליהם, לכן זה לא יכול להיות רוב האנרגיה שאנחנו מפיקים. יש עוד שני מקורות, הרבה יותר יציבים. אחד, זה תחנות כוח גרעיניות. זה מקור מאוד יציב. יש לפעמים תקלות, אבל זה מאוד נדיר. למה אנחנו לא מדברים על זה? בצורה שנה, יותר... תן לי רק, רק לסכם. אחד, זה תחנות כוח גרעיניות, מקור מאוד יציב לאנרגיה, לחשמל, אבל גם מאוד בעייתי, אני אגיד תכף למה. והשני, שהוא המקור הכי טוב בעולם, רק שאין לנו אותו. זה הידרואלקטריקה. זה סכרים על נהרות עם הפרשי גובה מאוד רציניים. יש את זה באיטליה, יש בשווייץ, יש איך, בנורווגיה, באוסטריה, בארצות הברית. חלק העולם הלא היה... נכון לזה. כן, לנו אין נהרות לא ענק זה. וגם דוק, לא הפרשי גובה מאוד גדולים. דוקטור שטיינץ, בוא נדבר רגע על אנרגיה גרעינית. תראה, לישראל יש את הטכנולוגיה, יש לה גם שני כורים שהמטרות שלהן הן אחרות. אנחנו רואים באירופה מודלים, שהם, נגיד המודל הצרפתי, של אנרגיה גרעינית, שבהחלט עובד, ואתה יודע, יהיו כאלה שיג גם כשאנחנו לוקחים את פוטנציאל האסונות, וגם כשאנחנו לוקחים אפילו את הדברים שראינו, בפוקושימה ובמקומות אחרים, זו עדיין האנרגיה הירוקה ביותר. <אז> זאת אנרגיה מאוד ירוקה, לא הירוקה ביותר, אבל שוב השאלה, באיזה פרמטרים אתה מודד? אם אתה לוקח בחשבון גם את הסכנות של זיהום גרעיני, במקרה של אסון, גם את, הס... את הבעייתיות שבפסולת גרעינית, הפסולת הגרעינית נשארת רדיואקטיבית לאלפי שנים, ואתה צריך להטמין אותה איפשהו. במדינה קטנה כמו שלנו, זה בעיה איפה להטמין את הפסולת. אבל זה דיון שאתה עושה לפני שהקמת את הכורים. לנו כבר יש כורים. לא, לנו זה גם, זה... גם יש ניסיון עם פסולת גרעינית. אל תשווה. הכורים בדימונה ובנחל סורק, שאנחנו מגדירים אותם ככורים מחקריים, הם כורים קטנטנים, קטנטנים, בהשוואה לכורי הענק שנדרשים לייצור חשמל. כך קור כמו בפיקושימה, או בצ'רנוביל, או, או קורים כמו בצרפת, הם גדולים פי כמה מאות מהקור בדימונה, או מהקור הקטן בנחל סורק. פי כמה מאות כל קור. וכדי להפיק חשמל לישראל, לא מספיק קור אחד, אתה צריך עשרה קורים גדולים. כדי האל... לספק כן, חשמל כן, למדינת כן, ישראל כן, צריך עשרה קורים? כן, קור גדול, מספק 2,000, 3,000, 4,000 מגה-ואט. הנושא הזה עולה, יש עליו בכלל הנושא אה, עלה... שיח אמיתי או שרק שומעים <אח> גרעין וכולם נבהלים? לא, הנושא הזה עלה, ואני גם בדקתי אישית, הסתכלתי לתוך העניין הזה, כרגע אני חושב שאין סיבה לעשות את זה. יש לנו פה בעיה, גם סיכוני המלחמה, זה קוראים ענקיים, אתה גם לא יכול... אה, אה, בשעת מלחמה לכבות אותם כדי להגן עליהם, כלומר, כי אתה צריך לספק חשמל למדינה. אתה אומר מהרגע שהכור חם הוא חם. הם... כן, כן זה, וזה קורה ענק. ולהקים פה חמישה או עשרה כורים כאלה במדינה הקטנה שלנו, שמאוימת כל הזמן על ידי טילים, וזה לא כור קטן כמו בנחל סורק או בדימונה, זאת בעיה מבחינת הביטחון הלאומי. כפי שאמרתי, יש גם בעיה של איפה לקבור את הפסולת. יש לנו גז טבעי. הגז הטבעי מבחינת זיהום האוויר, הוא נקי כמעט לחלוטין, כשאתה עובר מפחם לגז טבעי אתה מוריד 90-95% מזיהום האוויר, אתה כמעט מבטל את זיהום האוויר לחלוטין. מבחינת גזי חממה אתה מוריד בערך בחצי, אז זה לא מושלם, אבל עובדה, בזכות המעבר לגז טבעי בשש שנים האחרונות הצלחנו לעמוד ביעדי פריז ולהפחית פליטות. תעזור לי משהו, אולי גם תפיג את הציניות הטבעית של uh, עיתונאים. כשאני שומע uh, חלק מההצהרות של העשרות הרלוונטיות, גם של uh, נפתלי בנט בגלסגו, ואני שומע על הצמצום בדלקים פוסיליים וכולי וכולי, אני נזכר בזה שבמדינת ישראל uh, יש uh, בלו של uh, 63 אחוזים. Uh, בעצם כשאתה מתדלק ליטר בנזין אתה גם... פחות או יותר מתדלק uh, uh, ליטר בנזין לשר האוצר, uh, וכשאתה קונה מכונית חדשה, יש מיסוי ואתה גם קונה מכונ... כרד, כן. מכונית חדשה לשר האוצר, ונדמה לי, אם אני לא טועה, שמדובר בסדר גודל במבחנת מנהל הכנסות המדינה מכל שוק התחבורה של 40 מיליארד שקלים. ואז אתה אומר, על מה אתם מדברים? הרי אתם מרוויחים מזה שאנחנו תקועים בפקקים. לא, אני לא מקבל את זה. אתה יודע, יש לפעמים תורות כאלה. שאומרים, המדינה מרוויחה מעמידה בפקקים, או המדינה מרוויחה מעליית מחירי הדיור, אנחנו מעוניינים, אין לי ספק, כל ממשלה, הממשלה הזאת לא כל כך מסוגלת לתפקד, היא לא באמת ממשלה, היא, האג'נדה האמיתית שלה זה רק לא ביבי, אין אג'נדה אחרת שמחברת את חלקיה. אבל לא חשוב, כל ממשלה מעוניינת להוריד את מחירי הדיור, כל ממשלה מעוניינת לבטל את הפקקים, או לפחות להפחית אותם, וזה קשה. אבל אני רוצה להגיד לך על הנושא הזה, תראה, צריכים להיות רציניים, מפוקחים ודוברי אמת. אנחנו ננסה לעשות כמה שיותר שמש. אני העליתי את היעד של אנרגיה מהשמש, מתחדשת אצלנו זה שמש. אין לנו הידרואלקטריקה, אין לנו כמעט רוח, ולא נקים בעתיד, בקרוב, כורים גרעיניים ענקיים ברחבי המדינה. אז יש לנו שמש. השמש בעייתית, היא נותנת רק חמש שעות ביממה. ובחורף לפעמים יש שבוע או שבועיים שהיא לא נותנת בכלל בגלל העננות. לכן אנחנו, אני הכפלתי בכל זאת את האנרגיה מהשמש, את היעד, לעוד תשע שנים, מ-17% ל-30%. יהיה קשה מאוד לעמוד בו, אתה צריך גם שטחים אדירים כדי לעמוד בזה. אתה גם לא רוצה שכל הנגב יהפוך רק להיות... בדיוק, יש לזה גם, בדיוק כמו קורי הגרעין. אתה יודע, עכשיו גם מנסים להלבין את זה דרך כל מיני שמות יפים כאלה של אנחנו עוסקים בחקלאות שמש כדי להסביר למה מסיבים שטחים חקלאיים לפאנלים סולאריים. אנחנו רוצים לעשות הרבה שמש, אבל אם נרצה לעשות 100% שמש או אפילו 90% שמש, זה אומר שנצטרך להכפיל את השטח הבנוי במדינה. שהוא כבר מכביד עלינו מאוד. יש לנו את השטח הבנוי, בתים, כבישים, בתי חרושת, מפעלים, בתי ספר, שכונות, בתי חולים, בסיסי צה"ל, ונצטרך שטח דומה לפאנלים סולאריים. נכון שאפשר לעשות על גגות, אבל זה לא יהיה יותר מ-10% מסך כל האנרגיה. אז 90% זה צריך לגזול את השטח הפתוח של המדינה. אז גם זה בעייתי מבחינה סביבתית. כשמסתכלים מבחינה סביבתית, כרגע... הפתרון של 30 אחוז שמש ו-70 אחוז גז טבעי הוא הפתרון, התמהיל הנכון? אם נצליח לבצע פריצה דרך טכנולוגית ולנטרל את הגז הטבעי, או אחרי שמשתמשים בו, לנטרל את הפליטה של CO2, או לפני שמשתמשים בו, לפרק אותו בעצם לפחמן מוצק, שלא נפלט לאטמוספירה, ולאייג', למימן, ואז לשרוף בתחנות כוח וגם במנועים של מכוניות, מכוניות מימניות, אז הגז הטבעי יהפוך לאנרגיה שהיא לא רק מאוד נקייה, אלא נקייה באופן טוטאלי. דוקטור שטייניץ, אנחנו... אבל זה עניין טכנולוגי שאנחנו מקווים כן. לראות בו פריצת דרך בעשר עשרים שנים הקרובות. דוקטור שטייניץ, אנחנו מתקרבים, מתקרבים לסיום. יכול להיות שמדינת ישראל, בכל הכבוד, אתה יודע, בכל זאת, המשלחת שלנו הייתה המשלחת השנייה בגודלה בגלסגו, יכול להיות שאנחנו צריכים איזו מידה של צניעות. ולהגיד, תקש Uh, וגם הרוסים לא בדיוק משחקים, וגם הטורקים לא משחקים, וגם ברזיל לא בדיוק הופיע בגלאזגו. יכול להיות שצריך להגיד, תשמעו, יש פה טרנדים ויש פה באזוורד, וזה נחמד כל הטיקט האקולוגיסטי הזה, אבל אנחנו לא צריכים לתפוס פה עמדת הובלה. לא מבחינת הפעילות הכלכלית שלנו, לא מבחינת הפליטות שלנו, אולי רק מבחינת כאמור הטכנולוגיה שאמורה לפתור בעיות מאוד משמעותיות בתחום הזה. תראה, קודם כל, צניעות זה תמיד דבר טוב. הלוואי שהיה לי קצת יותר, זה לא החלק החזק שלי לצערי, גם ברמה האישית, אבל צניעות זה תמיד דבר טוב. אחת הסיבות שבאמת ועידת גלזגו היא לא הצלחה גדולה בעיניי, זה שהסינים, וההודים, והברזילאים, והאוסטרלים, והרוסים, או שלא הגיעו, או שהגיעו עם המון הסתייגויות. וזה בעצם שליש מהעולם, גם בשטח וגם מבחינת האוכלוסייה, של, שלא הגיע או הגיע רק חלקית לגלזגו. עכשיו אני רוצה לומר לך, לפעמים מוכרים לנו לוקשים. למשל, נורבגיה מתקרבת ל-100% אנרגיה מתחדשת. זה נכון, הרוב זה הידרואלקטריקה, זה יציב, יום, לילה, חורף, קיץ. אבל נורבגיה גם מפיקה כמויות עצומות של נפט וגז, ומוכרת את הכמויות האלה לכל אירופה ועושה מזה כסף נהדר. כן, ועושה מזה הכנסות, הם מוכרים הרבה יותר גז, אה, וגם הרבה, נפט שאנחנו אל תערור לא סיפורים מוכרים. טובים עם עובדות. מה? אתה רואה סיפורים טובים עם העובדות. יש סיפור טוב, תן לו לזמור. לא, אתה יודע, או לפעמים אני שומע על המתחדשות באירופה, ולמה בישראל אין, אנחנו לא שואפים ל-50 אחוז מתחדשות, או ל-60 אחוז מתחדשות. כי כן, אנחנו לא יכולים, כי יש לנו רק שמש. כן. מי שיש לו הידרואלקטריקה כמו אלבניה, באלבניה יש 100 אחוז מתחדשות. זה רק הידרואלקטריקה. יש חמישה נהרות גדולים, על כל נהר זה הפרשי גובה גדולים כמה סכרים, זה נותן חשמל יום ולילה, קיץ וחורף בלי קשר. להתחלפות העונות או לזריחת השמש ושקיעתה. אנחנו לא אלבניה, אנחנו לא נורבגיה, אנחנו צריכים לעשות את המיטב בתנאים שלנו, ולא למכור לציבור לוקשים. עוד דבר חשוב שאנחנו כן יכולים ממש... לעשות ולא עושים ומזניחים, זה הטיפול בפסולת. הפסולת בישראל, שמוטמנת ברובה, וגם שפכים ביתיים ותעשייתיים, אחראים... לפלטה של כמות עצומה של גזי חממה, של מתאן. כן. זה כמו גז טבעי, אבל הגז הטבעי לא נפלט מאסדות הגז. משם לא נפלט כמעט כלום, פחות מאחוז, אולי פחות מעשירית האחוז. המתאן, שבאמת פוגע גם הוא באטמוספירה, נפלט בעיקר מהטיפול בפסולת בישראל, מהעובדה מה שבמקום למחזר פסולת, אנחנו קוברים אותה. מטמינים אותה. הגיע הזמן שהמשרד להגנת הסביבה שאחראי על הפסולת, במקום לדבר כל הזמן על אסדות הגז ותחנות הכוח, יטפל בגורם שבאמת אחראי לפליטה מסיבית של גזי ברורים. חממה, שזה הכישלון בטיפול בפסולת במדינת ישראל. חבר הכנסת, הדוקטור יובל שטייניץ, הליכוד, תודה רבה שבאת אלינו למדד אחד על אחד כאן בערוץ כנסת. תודה, תודה אדוני. לך. אנחנו מסכמים את המדד אחד על אחד לשבוע זה, מזכירים לכם, כל התוכניות שלנו, כל הרעיונות, הכל זמין עבורכם בפיד שלנו ביוטיוב, ואתם מחפשים רועי קץ במדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה. כן, גם עוד עומק, גם בשבוע הבא ניפגש.